הבנתי זו בחר שזה רק אמרו לי בוא תשאיר גבר מה אתה מול ביובש אבל כל מה שרציתי אז זה חופש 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 לדאוג לעצמי לסגור את הכל הפנימי חופש מסמך את הסבר הוא והאי יגידו עליי מה שהם חושבים על עצמה אבל זה לא בשליטתי אז על רצית עולם שלם, ניסית לעוף אבל אדם, חשבתי שהוא רק אדם, אז הוא פורס כנפיים.